20 שנה חלפו מאז שנדם קולה של מי שכונתה זמיר משכונת התקווה. אופרה חזה, שזכתה בחייה להצלחה בינלאומית ושיריה עדיין איתנו, מרגשים אותנו. אולי אלה נסיבות המוות העגומות שלה, אישה צעירה בשיא ההצלחה, הם אלה שגורמים לנו להתגעגע אליה. אותם שנים, חיו השנים, הכתבה של טלי ליברמן. זה התקליט שהתחילה את הכל, בחול. לא היו ווקליסטיות כמו אופרה חזה. כשאת שומעת אותה שרה ואת עוצמת את העיניים, מרגישה שמלאך שם. פתאום כל העולם התחיל להגיד, מי זה הקול הזה? מי זה הקול הזה? קול זה רק חלק מהדבר, האישיות, הקריזמה. אמיתית, אותנטית. התימניות שלה והישראליות שלה והתמימות שלה חברו יחד למשהו שהוא היה באמת ישראלי מושלם. אני הייתי אומר שהייתה מין המשך מודרני לשושנה דמארי. בסוף החודש יציינו 20 שנה למותה של אופרה חזה. שני עשורים מאז נדם קול הזמיר משכונת התקווה. אופרה חזה הייתה באמת הראשונה שבאה מהשכונה, לא עברה את המסלול של להקה צבאית, לא הייתה חביבת הקהל, בהתחלה היא באה מסדנת תיאטרון שכונת התקווה. ועם זאת, למרות שהיה לה את כל הנתונים לא להיות חביבת הקהל וחביבת המיינסטרים, היא הפכה להיות התגלמות המיינסטרים, הזמרת של המדינה. עד היום, ללא ספק, האומן הישראלי הכי מצליח מבחינת מחירות תקליטים, או הצלחה מוכחת במובן של מחירות ומעמד לגמרי. המחלה, הנסיבות, ההסתרה, הסודות שלקחה איתה אל מותה, כל אלה רק מעצימים את סיפור הסינדרלה שקיבל טוויסט מפתיע לקראת הסוף הטרגי. וככל שחולף הזמן, אין גילויים חדשים בתסריט חייה ומותה של אופרה חזה. קודם כל, באמת ההחמצה והעצב, אופרה הייתה פרח, זה פרח שנקטף כל כך לא בזמן, כל כך באיבו. היא הייתה יכולה להמשיך עד היום, הבחורה הייתה עדיין בשיאה. הסכסוכים המשפחתיים ומאבק הירושה לא הצליחו לפגוע באוצר שבכל זאת נשאר, הפסקול הישראלי, שאופרה הייתה חלק משמעותי מתוכו במשך 25 שנות קריירה. עם המים גושים וחייך מקום קשים. השירים של אופרה פורטים לכל אחד מאיתנו על מיתר אחר. אם בפסטיבל הזמר המזרחי, על בימת האירוויזיון בגרמניה, בפסטיבל הילדים, בהופעות מול חיילים, בשירי ארץ ישראל, או במקצב התימני שסלל לדרכה לקריירה בינלאומית. Unfortunately, I don't have your team, so we found this tray. And I can show you a little bit. It looks like... Okay, real quick. נשמע להם זר לגמרי, הצלילים האלה, התרבות הזאת. בגלל שזה זר ובגלל שזה מיוחד, בגלל שזה שונה, אז הם אוהבים את זה. כנראה שהם התעייפו מהמוזיקה שלהם, שהיא חוזרת על עצמה כל הזמן, דיסקו, רוק אנד רול. I love you. Nice to have you here. Thank you very much. That's a remarkable blend of two cultural types of music, isn't it? Yeah. כבר אז, בזמן אמיתי, כשאופרה הצליחה בעולם מאוד, ואני הייתי איתה וראיתי איתה את הערכה שהיא קיבלה, וההצלחה כמובן המוכחת שהייתה לה, פה בארץ לא קיבלו את זה כל כך. זה היה, כאילו גם הרבה אנשים לא ידעו בזמן אמיתי שזה באמת קורה. למה דווקא היא? ההצלחה הבינלאומית של אופרה הייתה פנומנלית.
בתקופה של טרום עידן הרשתות החברתיות, קשה היה להעריך כאן בארץ את גודל ההישג. I was in London and Munich and Frankfurt and Paris and now in Israel, back home. למרות שהיא חיה אז על קו ניו יורק, לוס אנג'לס, לונדון, יפן, היא תמיד חזרה הביתה ליהוד. כשהיא הייתה מגיעה לארץ, בדרך כלל היא הייתה הרבה בחול, היינו מתיישבים אצלה בבית, והיא הייתה מספרת לנו כל מיני סיפורים, ואנחנו היינו יושבים בצמה לשמוע כל דבר, או, מה, היית פה לנקה? כל הדברים האלה זה פשוט, עברנו את החוויה יחד איתה. היא הייתה סופרסטארית, אבל לא נתפסה כסופרסטארית עם האף למעלה, ככזו שאי אפשר לגשת אליה, אי אפשר לגעת בה, אי אפשר כאילו להתקרב אליה שהיא בגדר אשליה. אחרי מותה היו תוכניות להנציח את זכרה באופן מסודר, ואולי עכשיו הגיע הזמן לשלב הביצוע. אני חושב ששווה לעשות מופע לזכרה של עופרה חזה עם טובי הזמרים וכולי וכולי. היו כמה ניסיונות כאלה שלא צלחו בינתיים. אני חושב שזה יקרה בסוף. האותנטיות הזאת, שלא עזבה אותה לרגע, מהיום שהתחילה לשיר עד היום שהיא נגמרה, זה הדבר בולט, אי אפשר לרמות, היא לא רימתה, היא גם לא הייתה מסוגלת לרמות, זו הייתה האמת שלה, היא שרה את האמת שלה, היא שרה את זה בשיא התמימות ובשיא האמיתיות. דבר כזה עובד על אנשים, אין מה לעשות. נדב, אפרופו